שמחזירים את השידור עליכם באולפן, גלית ויואב. כן, גם אנחנו נהיה כאן. תודה רבה, טלי. תודה. ובשבת האחרונה, אחד מאורחי התוכנית שלנו ביקר בחי כיף בראשון לציון. אתה יודע, מה יש לעשות עם הילדים? כיף, לקח את ה... של החיות. לקח את הילדים וחזר מופתע מאוד מהתנאים בהם מוחזקים לא מעט מהחיות שם. אנחנו החלטנו לחקור את הנושא וגילינו שגן החיות באמת לא עומד בסטנדרטים של גני החיות בעולם. איתנו יוסי וולפסון, עורך דין, בתנו לחיות לחיות ופעיל זכויות בעלי חיים. בוקר טוב לך. בוקר טוב. תספר לנו ככה... מהעיניים שלך, דרך העיניים שלך, מה קורה שם בחי כיף? טוב, קודם כל צריך להגיד, גן החיות באופן כללי, זה לא מקום לבעלי חיים, לחיות בר. אין דרך לקחת חיה, לשים אותה במתקן כזה, ולאפשר לה בעצם את ההתנהגות הטבעית שלה. הרעשים, הריחות, הסביבה הצפופה, כל הדברים האלה, אפילו דברים שכשאנחנו הולכים בגן החיות הכי יפה, אנחנו לא רואים אותם, החיות נמצאות בסטרס מתמיד. כן, אבל יוסי, אתה יודע, אני יכול לראות ג'ירפות או אריות או פילים ברחוב דיזינגוף בתל אביב, וזאת אומרת, כדי לראות אותם, אנחנו הולכים לגני חיות, וכאילו הקונטקסט אומר שגן החיות אמור לדאוג להם לתנאים הכי טובים שאפשר במסגרת המגבלה הזאת. כן, קודם כל גן חיות, ברגע שהוא כבר קיים, ויש חיות שלצערי כבר יהיה קשה מאוד לשחרר אותן לטבע, אם לא בלתי אפשרי, חייב לתת את התנאים הטובים ביותר שאפשר. פילים כנראה אי אפשר בכלל לתת תנאים נורמליים בגן חיות. ומה קורה שם במקום המתקרה חי כיף, שזה נשמע כמו איזה פארק שעשועים בסבבה לחיות? זה פארק שעשועים, אולי לבני אדם, אבל לא רואים שם בעלי חיים באמת. זאת אומרת, בעלי החיים שאתה רואה שם, אולי אפשר, אתה אמרת, לא רואים בדיזנגוף. לא, הג'ירף שרואים שם הוא לא ג'ירף. הוא מנותק מסביבה חברתית. ג'ירף בודד ולא בעדר. החיות שם בעצם סובלות מתנאים של בדידות, של שימום, של ניוון. אפילו הסביבה הטבעית שלהם, בגני חיות אחרים שמנסים להיות קצת פחות גרועים, חיה שהיא בג'ונגל, מנסים לבנות כאילו ג'ונגל מסביבה, חיה שהיא מיער, מנסים לבנות כאילו יער, זה גם כדי שאנשים יבינו. ושם? ושם חול, סלעים. אתם בקשר איתם בשנים האחרונות? אתם מודעים למה שקורה שם? אני ניסיתי לפנות אליהם לפני די הרבה שנים, ביקר פה גם וטרינר דרום אפריקאי שהיה מזועזע מהתנאים שם, ההתכתבות פשוט דחה. מול מי? מול עיריית ראשון לציון? זאת אומרת, הם בעלי הבית שם? כן, הם בעלי הבית. אני מבין שגופים אחרים ממשיכים בלחצים האלה. ולמה לא קורה? תקציב, כסף? כנראה תקציב, כנראה נושא של כסף. אני לא חושב שעירייה צריכה להחזיק גן חיות. זאת אומרת, יש שם חיות, צריך לדאוג להן, צריך לפתור את הבעיות שלהן. לא יכולים, אז לא, זה גם אופציה. כן, אנחנו אגב גילינו שלפני כמה שנים הוחלט להוציא את גן החיות מארגון גני החיות בישראל, בטענה שהם לא עומדים בסטנדרטים שהולמים את גני החיות בעולם, ומצטרף אלינו על קו הטלפון יושב ראש שותף בארגון. בוקר טוב, יהודה בר. בוקר טוב. אז קודם כל תספר לנו מה אתם ראיתם שהחלטתם להוציא את גן החיות הזה מהארגון. לארגון יש ועדת ביקורת שהיא ועדה מקצועית, עושה ביקורת כל שנה בכל גני החיות שחברים בארגון. ועדת הביקורת מספר פעמים מצאה שגן החיות איננו עומד בסטנדרטים שאנחנו חושבים שהוא צריך לעמוד. כן, עכשיו שאתם פונים, פניתם מן הסתם לעיריית ראשון לציון, הם אחראים על גן החיות, הם עשו משהו, הם מנסים לעשות משהו, או שהם אומרים אין כסף וזהו? זה לא רק, אני לא שמעתי שאין כסף, אלא אנחנו פנינו מספר פעמים, וכולל דוחות ביקורת, וכולל פגישות אישיות עם מנהל גן החיות, ואיבנו את דעתנו, ואיבנו את רצוננו לסייע להם ולעזור להם. וקרה מה שקרה, אנחנו לא רצינו שהם יהיו חברים בארגון, כי אני כמנהל הספארי, אני גם מנהל הספארי, כמנהל הספארי קשה לי שמי שמבקר בראשון ואותו אדם שדיבר לפניי יבוא ויגיד אני לא מבקר בגני חיות יותר, כי אם ככה הם גני החיות, אני רוצה שמי שמבקר בגני החיות יגיד עושים את המאמץ, עושים את הכל, וזה מקום מעניין
לבקר בו. יהודה, בוא רגע נקרא לילד בשמו. מה קורה בגן החיות, בחי כיף הזה בראשון לציון, מבחינת היחס לחיות? אתה מנהל את הספארי, אז בוא תסביר לנו איך הם מתייחסים לחיות ולמה זה כל כך נורא. אני בחמש, שש שנים האחרונות לא הייתי שם, אין לי קשר איתם, אין לי קשר איתם. בתקופה שכן היה לי קשר איתם, וכן הסתובבנו שם, וכן דיברנו איתם, מצאנו שתנאי ההחזקה אינם תנאים עולמים. כמו שאנחנו חושבים שצריך להחזיק חיות בר, היום בגני החיות, שזה נקרא מרכזים זואולוגיים, זה כבר לא נקרא כל כך גני חיות. מרכזים זואולוגיים. שמה קורה? למה הם לא דואגים? מה זה אומר תנאים עולים? למה הם לא דואגים? החל משטח הצוגות. ודבר שני זה אופי הצוגות. מה זה אומר אופי הצוגה? אופי הצוגה אומר לתת לאותו בעל חיים את האפשרות גם להסתתר כשהוא רוצה. שנמאס לו לראות את הקהל, לנו נמאס לראות אותם, אנחנו הולכים. לתת לו את התנאים הטובים ביותר שאפשר לתת לו במסגרת גן החיות, במסגרת הצוגות האלה. זה מה שאנחנו חושבים שצריך להיות היום, וזה מה שקורה היום. משתדלים לעשות את זה בכל גני החיות בעולם וגם בארץ. בראשון זה לא בדיוק ככה. כן, תכף נביא את התגובות גם של רשות הטבע והגנים וגם של עיריית ראשון לציון, אבל אני כן רוצה, יהודה תישאר רגע איתנו, אני רוצה לשאול אותך יוסי, אין איזושהי דרך חוקית לבוא מכיוון שלכאורה לפי מה שמצא אותו איש מערכת שלנו שהיה שם, הבן שלו באמת הלך להעביר שבת בכיף, זאת אומרת במקום שנקרא חי כיף, אם באמת זה מגיע לכדי התעללות או קרוב להתעללות, אין איזה דרך חוקית להפסיק את זה, לבוא דרך הרשויות ולהגיד חברים תעצרו, תסגרו, תשנו, תשפרו, כי כאמור אתם מתעללים? החוק קובע רק תנאים מאוד מאוד מינימליים. הכוח הוא בעצם בידיים שלנו בתור צרכני בידור. צריך גם להגיד, אין שם איזשהו רוע, המטפלים שם הם כנראה באמת טובים והווטרינר שם באמת טוב, אבל אתה לא הולך לבידור בביקור בכלא. וכלא, גם אם הוא יהיה יותר טוב, וגם אם הוא יהיה משוכלל, וגם אם הוא יגיע לרמה של הספארי, הוא נשאר כלא, והוא נשאר מקום שבעלי חיים נמצאים בו במצוקה, וזה לא בילוי לשבת. וכשאנחנו עושים את הבילוי, ועושים אותו דווקא בחי כיף, יכול להיות שאפילו יש משהו נכון, בזה שבחי כיף אנחנו רואים את הסורגים, אנחנו רואים את הכלייה, היא לא מסתתרת באמצעות תעלות שאנחנו לא שמים לב שהן כן, יהודה, אתה רוצה להתייחס לטענה הזאת של יוסי, שגם הספארי בסופו של דבר, כל גני החיות באשר הם כלא בעלי חיים? זאת שאלה פילוסופית, זו שאלה פילוסופית, אני רוצה לציין רק עובדה אחת, שבעלי החיים שהם היום בגני החיות, הם לא בעלי חיים שבאו מהטבע. זה בעלי חיים שמוצאם מגני חיות. אין יותר היום חוקית, אין יותר היום הבאת חיות בר מהטבע לגני חיות. זאת אומרת, אתה אומר שאם את הראיות שלך ישחררו בטבע, כנראה הם יתערפו כי הם לא יודעים לחיות שם. הם לא יודעים לחיות, הם לא יודעים מה זה, הם התרגלו לדברים האלה, הם התרגלו. עכשיו, השאלה שנשאלת היא, איך באמת בתנאים הנוכחים, מתוך ההנחה הזאת שהם נמצאים פה, איך נותנים להם את התנאים הכי טובים? כן. כן. איך מבינים את ההתנהגות שלהם, ואיך באמת משקיעים את המשאבים, וחיות שאי אפשר להחזיק אותם. אני אתן לך דוגמה, אנחנו לא מחזיקים דובי קוטב, כי אין לנו יכולת לתת להם תנאי קוטב. כן, אוקיי. יהודה, הדברים ברורים. תודה רבה שהצטרפתם אלינו. יוסי, תודה גם לך. רק נביא את התגובות מרשות הטבע והגנים, מסרו לנו בתגובה שגני החיות מוחזקים על ידי העיריות ובפיקוח הווטרינר העירוני, רשות הטבע והגנים, כרגולטור, כבר ערכה במקום ביקורת בשילוב המשרד להגנת הסביבה, בעקבותיה הועברו דרישות לשיפור התצוגות, בדגש על כלובי הטורפים הגדולים. הנושא נמצא בטיפול, ואנו ממתינים לתגובת גן החיות. ביקורת פתע נוספת תיערך במקום בקרוב, בעקבות הדברים שלנו, של התוכנית שלנו, והתגובה והתלונות שלנו גם הועברו להתייחסות נציג גן החיות. כן, מעיריית ראשון לציון שאחראית על גן החיות נמסר, הנהלת העיר הנוכחית קיבלה את גן החיות כירושה. הגן נבנה לפני שנים רבות ואין עוררין שיש מקום לשיפור. גם אם יש מה לתקן, סגירת הגן אינה התשובה, וצר לנו שגורמים שאינם מומחים לדבר קובעים שיש לסגור אותו. בחמש השנים האחרונות אנחנו פועלים לשפר את הטעות.
טעון לשיפור. טיפלנו בהסדרת הרישוי של המקום אשר פעל ללא כל רישוי כחוק. בהמשך ישונה המבנה של גן החיות כך שלבעלי החיים יהיה מרחב נוסף. במקביל אנו משקיעים כל השנה בשיפור התצוגות והמרחב של בעלי החיים. באשר לעמדת ארגון גני החיות, נציין כי מדובר בעמותה שהוקמה על ידי גני החיות ברמת גן ובירושלים. העמותה אינה כפופה לחוק או למשרד ממשלתי. נציגי רשות הטבע והגנים מבקרים בגן מעת לעת, מעירים הערות, ומה שטעון תיקון מתוקן. טוב, לירון. גם בפייסבוק שלנו לא מעט מהחברים שלנו ביקרו בגן הזה ויש להם מה להגיד. חיה רנדריך מספרת שהייתה שם לפני כמה שנים, זה היה טיול קשה מאוד, היא מספרת. קל לראות שהמקום מגעיל, החיות נראות מסכנות וחסרות חינניות, כל הבריכות היו עם מים אחורים, החיות מטונפות. גם רונית קרמש מספרת שהמקום הוזנח כבר שנים, עוד בתור ילדה היא ביקרה שם וזה היה מחפיר לראות את ההזנחה והכלובים השחורים והמלוכלכים. ויש עוד כמה קולות. כן, ובואו רק נגיד שאנחנו את כל הדבר הזה, את כל הסיפור הזה, הרמנו בגלל שאכפת לנו, לא בגלל שאנחנו רוצים שהמקום הזה ייסגר. יש כבר חיות שם, רק תנהלו את הסיפור הזה כמו שצריך ובאנושיות. כן, לא כל מקום זה רק כדי להרוויח כסף, גם צריך להיות קצת בני אדם. כן. גם לחיות. ועכשיו נאמר בוקר טוב. תודה. בוקר טוב. שלנו.